מה קורה חברים, אני קיווי וברוכים הבאים שוב לערוץ שלי. היום יש לי סרטון מיוחד מאוד להראות לכם שאני לא מראה בדרך כלל בערוץ. אז בסרטון הזה אני אראה לכם איך לשחק ב-GTA V על כל מכשיר טלפון שיש לכם, על האייפון, על הטאבלט או על כל מכשיר אחר. עכשיו אני יודע שכולכם חושבים שזה סקאם או שזה לא אמיתי וזה עבודה בעיניים, אבל זה לחלוטין לא, ואני אסביר גם מה זה בעצם. זה לא שאתם באמת משחקים את ה-GTA על הטלפון שלכם, אין אפליקציה של ה-GTA, זה בסך הכל אפליקציה אחת שאתם צריכים להוריד, היא עושה סטרים בעצם מהמחשב לטלפון שלכם, ויש לכם קונטרול על המסך של הטלפון, ואתם בעצם יכולים לשלוט ככה במשחק. ככה מה שזה אומר שאתם לא באמת משחקים על הטלפון שלכם, אתם משחקים בעצם על המחשב, אבל כל השליטה בעצם במשחק היא מהטלפון שלכם. אז אני חושב שדיברנו מספיק, בואו ניגש להסבר איך לעשות את זה. אוקיי, אז שלב ראשון אתם רוצים להוריד את האפליקציה שדיברתי עליה. לאפליקציה קוראים Moonlight, או בשם המלא שלה Moonlight Game Stream, ופשוט תורידו אותה מהאפסטור, היא חינם לגמרי, לא עולה שום שקל. וזהו, אחרי שהורדנו, אתם רוצים להיכנס לאפליקציה. כמו שאתם רואים, האפליקציה זיהתה כבר אוטומטית את המחשב שלי, שקוראים לו עומר, וכתוב Not Paired, זאת אומרת שעוד לא חיברתי אותו למחשב שלי. אם אתם לא מוצאים אוטומטית את המחשב שלכם, אתם יכולים ללחוץ על Add Host ולהכניס פשוט את ה-IP address שלכם. אם עדיין אחרי שהכנסתם את ה-IP וזה עדיין לא מוצא או לא נותן להתחבר ויש הודעת שגיאה, אני מציע שתבדקו את האנטי וירוס שלכם, יכול להיות שהוא חוסם את הרשת. לי זה קרה, אז אני פשוט אומר לכם את זה כי זה יכול לקרות. וכמו שאתם יכולים לראות, אם אתם מזיזים פה ימינה, אתם יכולים לראות את כל ההגדרות של הסטרים. אתם יכולים לראות שיש לכם פה רזולושן 720p, 1080p או 30fps או 60fps. יש לכם גם את הביט רייט למעלה, ולמטה יש לכם את כל הקונטרולס. תשימו על אוטומט בגלל שזה ככה מראה לכם את כל הלחצנים שיש. ועכשיו כדי לחבר אותו למחשב, פשוט תלחצו על המחשב שלכם שזה מצא ויקפוץ לכם קוד. אתם צריכים להכניס את זה עכשיו למחשב, יקפוץ לכם הודעה של NVIDIA, תכניסו את הקוד פשוט וזה הכל. עכשיו אתם יכולים לראות את כל המשחקים שיש לכם על המחשב. המשחקים היחידים שמופיעים לכם הם המשחקים שיש לכם בתוך התוכנה של NVIDIA, ה-GeForce Experience. וזה הכל. עכשיו אנחנו ניכנס ל-GTA V ונראה שהכל עובד. אתם תראו שיש לכם את כל הקונטרולס על המסך, אתם יכולים לשלוט בכל המשחק. והנה, כמו שאתם רואים עכשיו, המשחק עובד, אתם מתחילים אותו והכל יהיה כרגיל. כמו שאמרתי קודם, האייפון שלי לא מספיק טוב כדי להריץ את המשחק הזה, אז יש לי קצת תקיעות ובעיות, אבל הכל סבבה כי אני מריץ עדיין על 1080p ו-30fps על הטלפון, אז הכל מצוין. וכמו שאתם יכולים לראות, הדבר הזה באמת עובד. כל מה שתראו בטלפון, אתם תראו בעצם על המחשב, שבעצם אתם שולטים על המחשב. ויש אנשים שאני שומע אותם, מה, זה עושה בן? זה אני יכול לקבל בן מזה? לא, אין לכם סיכוי לקבל מזה בן, אתם כולה שולטים על הטלפון שלכם באפליקציה, לא יכול לקרות מזה שום דבר. אז בעצם כשאני מסביר לכם את זה פה, אני משתמש באפליקציה הזאת בערך יותר מ3 או 4 חודשים אפילו, ואני מאוד מרוצה, באמת, זה פשוט כל כך נוח. אין לי כוח לשבת על המחשב, אני הולך על הספה מול המזגן, מתיישב, משחק לי בטלפון ב-GTA או בכל משחק אחר שיש לי, וזה פשוט כיף. אתם רוצים לשחק מחוץ לבית, תשחקו מחוץ לבית, זה כל כך פותר שעמום. אבל בלי קשר שזה די קשה לשלוט בזה, בגלל שהלחצנים פה לא בדיוק במקום הכי נוח לידם שלנו, וגם כשאתה משחק בטלפון אז הוא קטן ולא נוח. כששחקתי באייפד שלי למשל זה היה הרבה יותר טוב, עדיין לא משהו, אבל בכל זאת זה מאוד מגניב וכיף. אז זה להיום חברים, אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם אל תשכחו לתת בלייק, אם אתם חדשים בערוץ אל תשכחו לתת גם סאב כדי לראות סרטונים כאלה של GTA V. גם בתגובות תכתבו לי מה אתם חושבים על הסרטון הזה ומה אתם חושבים על האפליקציה. אני חושב שהיא מאוד טובה ואתם באמת יכולים ליהנות מול הספה בימי חורף כאלה קרים, אתם יודעים שאין מה לעשות, זה כל כך דורש. אז כן חברים, זה הסרטון להיום, אל תשכחו לתת בלייק ולתת סאב. אני הייתי קיווי חברים, יאללה ביי.